צהריים טובים, שבת שלום לכל צופי ערוץ הספורט, ברוכים הבאים לליגה הלאומית ולמחזור ה-17. היום אנחנו באצטדיון רמת גן, שהפועל רמת גן מארחת את הפועל כפר סבא משחק חשוב מאוד לשתי הקבוצות הללו, שתי קבוצות שנואשות לשלוש נקודות, כל אחת מהמטרות שלה. הפועל רמת גן רוצה להישאר בליגה, הפועל כפר סבא מכוונת למעלה, לשם כך הם יצטרכו שלוש נקודות נוספות. וואי, יציאה לא מספיק טובה, זו ההזדמנות. וואי, איזה ניסיון האשמה של סטף טוריאל. אליאן רוחנה. טוריאל עם כדור מסוכן, והנה 1-0. הנה 1-0 של הפועל כפר סבא. בישול נוסף של טוריאל. לראשו של קריספי. והמגן השמאלי הצעיר עם שער הבכורה שלו העונה. כפר סבא 1. הפועל רמת גן 0, יופי של כדור. בוא נראה את ההרמה שלו. הנה הכדור עולה גבוה. מי מצליח להגיע לשם? נגיחה אחת של מרטין. או איזו טעות עכשיו בהגנה. והנה 1-1. איזו טעות שם בהגנה של הפועל כפר סבא. הכדור כבר היה בידיים של מתן גלנטי. ומי שנמצא שם לדחוק את הכדור מקרוב, עומרי שמיר, הילד בן ה-19 עם שער הבכורה שלו העונה. הפועל רמת גן חוזרת כאן למשחק משום מקום. הנה ההזדמנות של מסיקה עכשיו, המומנטום עם הפועל רמת גן, מסיקה בתוך הרחבה, עדיין מסיקה, עדיין מסיקה, וואו, כמעט ה-2-1 להפועל רמת גן, מהלך גדול של המחליף הוד מסיקה, נעצר שם על ידי גלנטי. המשחק, השופט נותן למשחק הזה לרוץ. כדור ארוך לעברו של אסלבנק, אין נבדל. אסלבנק, אסלבנק, אסלבנק! גלנטי לוקח! איזו הזדמנות להפועל רמת גן לנצח כאן את המשחק הזה! 4 דקות תמו להן, תכף נוכל לשמוע את שריקת הסיום. זו בהחלט היא התקפה האחרונה במשחק עבור הפועל כפר סבא. ניסיון להכניס את הכדור לתוך הרחבה. כפר סבא ממהרת, קריספי. יש שני כדורים על קר הדשא. אבו בכר ברי. עוד ניסיון עבור הפועל כפר סבא. רוחנה מקבל את הכדור, רוצר אותו על החזה. רוחנה צריך למהר. רוחנה עם הכדור לתוך הרחבה. לשום מקום. והנה מגיע שריקת הסיום. 1-1, חלוקת נקודות שווה בין הפועל רמת גן להפועל כפר סבא בתום המחזור ה-17 בליגה הלאומית. שתי הקבוצות יורדות כאן מאוכזבות מקר הדשא. הפועל רמת גן עם משחק שביעי ברציפות, ללא ניצחון בליגה. הפועל כפר סבא אמנם עוצרת את רצף שני ההפסדים, אבל גם היא ציפתה לתוצאה אחרת כאן. 1-1 שלא משרת אף קבוצה, למען האמת.